אמן. כל אחד חייב להגיד 90 אמנים, 10 קדישים, 4 קדושות, קדוש קדוש קדוש, ואומרים חזרת השעה שערים מנחה, ובא לציון ויוסס, ואחרי זה 100 ברכות, גימטריה צדיק, ראשי תיבות צדיק, כל אחד צריך לשמור לילדים שלו, הוא פטור מתפילה, אם הוא לא יכול לשמור, עכשיו בשבת יש 5 מורדמים, 5 מונשמים, הבנים שהילדים זרקו בשבת, הילדים מסכנים, הם לא יודעים מה מותר, מה אסור, הם חיים לפי רפלקסים, עד שגיל 16 אדם חי לפי רפלקסים, רק מה שאבא משלח, רוצה להשתלט עליו, רוב האבות לא מצליחים להשתלט על ילדים, לא יודעים איך משתלטים הילד, גנול סוכריה, קרטיב, ארטיק, פחית, בבן דמים חלקים 2,000 פחיות לכל הילדים, שלא יזרקו הבנים על הערבים ולא על היהודים, ולא על לגלות תינוק ולא על נשים, כי נשען הרשות ומשחית, ומצדיק לרשע וכל אברר יאמץ לו ילד אחד, יש לו 500 ילדים שכולם כבר פושעים, פרחחים, כולם ישבו בתי סוהר בסוף, לא תהיה ברירה, יבואו לרב שישחרר אותם, הרב יתפלל לשחרר אותם, אבל בינתיים צריכים לדאוג שבכלל לא ייכנסו לכלא, 500 ילדים כבר מועמדים להיכנס לכלא, כבר ידוע, כל העיתונים מפרסמים את זה, שפה זה בית חינוך לפושעים, בית חינוך לדמקס, לבנדיטים, לקניבלים, קניבלים זוכלי אדם, דמקס זוכלי אדם, וגנגסטרים ובנדיטים, זה מה שעשה מהישיבה הזאת בסוף, כולם פה בנדיטים, כולם פה גנגסטרים, וכל הבנות צריכות לדעת שהתפקיד שלהם זה להיות מורות, זה רק תלוי בבנות, הם יכולים להציל את הדור, עכשיו נשרפה אחת בכוכב יעקב, נהפכה לאפר, הייתה יכולה להיות ממש מנהלת לאלה בנות, כל בת יכולה להיות מנהלת לאלה בנות, יצטרך לדעת פרק בשופטים, פרק ביהושע, זה מה שצריך לדעת, פרק בשמואל, לפחות מנהלת, מורה, ובנות שחסר להם חומר, אז עכשיו במוצאי שבת זה א' תמוז, עד א' אלול, יש לנו 60 יום, רע להשלים את כל החומרים, איינשטיין בחופש הגדול הוא גמר את כל הלימודים, הוא גמר את כל הלימודים שיש לו ללמוד במשך, בחיים הוא לא עוסק עם ילדים, בחיים הוא לא עוסק הבנים על ערבים ולא על מכוניות, הוא רק ישב בבית ובקרא את כל הספרים שיש, יש מה טוב לדעת, יש טוב לדעת, יש ספרי מדע, 14 כרכים הוא גמר בגיל 12, 14 כרכים של המדע, כל אחד יוכל לקרוא ספרי מדע, זה מותר לקרוא, כל סודות המדע, יש המוני כרכים של המדע שמותר לקרוא לחרדים, וכל בת חייבת להיות או מנהלת או מורה, אין לה שום תירוץ, לדעת פרק בתנ"ך זה לא בעיה, זה כמה סיפורים, ובכל בן צריך לדעת את הסיפורים בגמרא, שם מתחיל בבא בתרא, הכל סיפורים על רבי אבא יעקב, שכתב 400 ספרי תורה ביום אחד, הוא עושה את זה ב400 שניות, זה 7 דקות, אם הוא עושה את זה בשתי שניות, אז זה 14 דקות, ובחצי הוא נטע 400 קרמים, הוא שתה שתילים, 400 שתילים, בסוף הכרם, שזה נקרא, כל שתיל זה דקה, 400 דקות, 400 דקות, אז זה נקרא 7 שעות, ב7 שעות הוא שתה 400 שתילים, כל זה קורא את הסיפורים האלה עם אחותו, עם אמא שלו, אם את אימת הילד שזה בבא בתרא, אפשר לגמור אותם בסרט, מסגל הגאולה השלמה, במהרה בימינו, אמן. אמן.